מה הסיפור של השומר? אתם יודעים, בן גוריון אומר, לצבא הגנה לישראל יש הרבה מאוד אבות מייסדים, אבל סבא יש לו רק אחד. הסבא של צה"ל זה ארגון השומר. ואבא של ארגון השומר זה אותו ארגון שנוסד ב-1907 שנקרא בר גיורא. בר גיורא הוא ארגון שמירה, בהתחלה פרטי, למי שצריך, כי חלק מהעניין של אותם אנשים, ופה אנחנו נזכיר את אנשי העלייה השנייה, הם באו לפה כדי ליצור אדם חדש. זאת אומרת, הם באו לפה כדי להתחיל מההתחלה, כדי לעזוב את מה שיש שם מאחורה, והם רוצים לכבוש את העבודה ואת השמירה ואת הביטחון ואת האידיאולוגיה. סתם לדוגמה שמות של אנשי העלייה השנייה, אתם מכירים את דוד בן גוריון? אתם מכירים את יצחק שדה? אתם מכירים את יצחק בן צבי? אתם מכירים את א' ד' גורדון, אהרון דוד גורדון? אתם מכירים את ברל כצנלסון? והנה ישראל שוחט ומניה שוחט, וישראל גלעדי שעל שמו כפר גלעדי. ואמרנו שמות אחרים ונוספים, אותה חבורה מקימה את ארגון השומר. באיזשהו שלב העסק הזה מתחיל להיפתח, והם אומרים, אולי נעשה משהו אחר. אולי נתעסק קצת בחקלאות, בהתיישבות, בעבודה. בואו, אנחנו רוצים לעשות משהו. ויש קולות פתאום בתוך ארגון השומר, והם מחליטים להקים יישוב. והם מגיעים לפה, לאותה האדמה שקנה רוטשילד, ומקימים את היישוב. איזה יישוב? כפר גלעדי. כפר בר גיורא. כך הם קוראים לו. רק אחרי שישראל, ישראל גלעדי, ילך לעולמו, הם יהפכו את היישוב לכפר גלעדי. הם קוראים לו כפר בר גיורא. זאת אומרת, על שם האבות המייסדים של ארגון השומר, והם מגיעים לפה ומקימים פה את היישוב. ולמעשה מתחילים לעבוד בחקלאות. יש פה מה שנקרא הלוויות שקטות. מה זה הלוויות שקטות? החבר'ה מגיעים לפה והם לא בוכים. אומרים להם באיזשהו שלב, לא בכיתם? אמרו, אנחנו בכינו מספיק בגולה. פה בארץ ישראל לא בוכים. תבינו את ההתגברות על הצער האישי ואת באמת החיבור הזה למשהו הלאומי, למשהו הגדול יותר. אז יש פה באמת ענקים שקבורים פה, ישראל גלעדי, מניה שוחט, שהייתה מהפכנית כבר ברוסיה, האישה הראשונה שאומרים שבארץ לבשה מכנסיים, הייתה מהנהגת השומר, וגם אומרים שזכתה בזכות הרבה מאוד אומץ לב במקום ראוי בין הגברים, שזה היה דבר שגם לא היה מאוד מאוד מקובל. מניה שוחט גם התחתנה עם ישראל שוחט, שהוא היה צעיר ממנה בשבע שנים. זה לא היה מקובל אז. אבל היא הייתה אישה כזאת ש... לא יודע, כמו שאומרים, לא דווקא חשבון. בקיצור, הבחורה הייתה פעילה מאוד מאוד פעילה פוליטית, פעילה מחתרתית, הקימה הרבה מאוד מיזמים והובילה מגמות חשובות בתוך הסיפור הזה של ארגון השומר. אחרי השומר, אני מזכיר לכם, אנחנו כבר מקבלים את ההגנה, וההגנה תוליד את צבא הגנה לישראל, וזה בעצם אותם אנשים שמתחלפים, אותם דורות, אותם תורות לחימה, אותם הרעיונות, והרעיונות האלה מתגלגלים מפה עד להקמת צה"ל ובעצם למה שיש לנו היום. זאת אומרת שאם אנחנו חייבים תודה באיזשהו מקום לאותם אנשים ענקים שקבורים בחלקה הזו, זו גם חלקה יפה ומטופחת, אבל גם באמת קבורים פה ענקים. החבר'ה שנמצאים שם למעלה, כיוון שזו החלקה הרשמית של ארגון השומר, אז הם מציינים את השמות של אותם אנשים שלא קבורים פה, ועדיין מציינים, כי הם היו חלק מארגון השומר. אנחנו מדברים פה על חבר'ה שכל אחד מהם אפשר ככה לעבור על הקברים, וכל אחד מהם עשה פה איזושהי פעולה מאוד מאוד חשובה ותרם את תרומתו לתקומה של המדינה.